היי בנות, ביקשתם ממני הרבה פעמים להראות לכם את הסופט פינק, הג'ל עם הגוון המדהים. היא קיבלה כאן, חטפה מכה, אבל זה בקצה, אז לא הייתה בעיה לבנות כאן טיפס וציפורן חדשה. התחלתי עם ויטה פריימר, טיפה לפני האור, זהירות על האור, אני ממשיכה עם טאק, ואז אני אחזור אליכם עם הסופט פינק. פשוט רוצה להראות לכם איזה גוון מהמם, כמה קל לעבוד איתו, בדיוק כמו שאני עובדת עם הסטפ 1, רק הסטפ 1 יותר נוזלי, אבל גם מאוד מאוד קל לעבוד איתו, והגוון שיוצא הוא יוצא גוון ורוד מהמם, שכשאני לוקחת לאחר מכן את הבייס הוורוד, מתקבל ורוד בייבי מהמם. אז אני מרח את הטאק על הכל, ואני אחזור לכם עם הסופט פינק אקסטרים. עם הסופט פינק אקסטרים, והגוון שלו פשוט מדהים, כל כך יפה, במיוחד אם יש חיילות שאסור להן צבעים וקשקושים, אם יש בנות שאוהבות משהו עדין, אז ממש במקום הלק אפילו הוא יוצא פשוט טבעי ויפה. אז אני לוקחת ממנו כדור, תלוי כמובן בציפורן, ואני מתחילה לשים אותו. אני שמה קודם כל את הכדור בנקודת הסטרס, כמו שאתן רואות הוא מאוד מאוד יציב, אין שום בעיה לעשות את הכל, ואני מתחילה לדחוף מעט מעט. אתן יודעות שאני קוראת לזה אזור סכנה, אתן יכולות לקרוא לזה קטיקולה, הייתי קוראת לזה אזור C, אבל מבחינתי זה אזור סכנה שתמיד מסבך את החיים. מה שיש כאן, אני עושה את התנועה הזאתי, ואז ממש מלטפת רק מפה את החומר. תראו איזה גוון מתקבל, פשוט גוון יפה, תסתכלו את הציפורן, תראו כמה שהיא יפה. עכשיו, בנות ביקשו ממני שאני אסביר איך עושים את המבנה האנטומי, אז אני אכין על זה סרטון בנפרד ואני אסביר לכן איך צריך לעשות את זה. תסתכלו איזה יפה נראה את הציפורן עם הגוון הזה. כשאני אשים את הבייס הוורוד על זה, מדהים. ואני גם אשים לה את הג'ל תחרה בגוון ורוד בייבי. אז אני ממשיכה. קודם כל כאן בנקודת הסטרס אני שמה. ודוחפת, ממש מוליכה יותר נכון. מוליכה את הג'ל לכאן, ופה אני משתדלת לא לגעת, אלא רק נע מצד אחד לצד שני, ומפה אני פשוט מלטפת. תסתכלו איך הוא כמו הסופט פינק, איך הוא מסתדר לבד. אין פסים, אין שום דבר. תראו איזה יפה הציפורן מסתדרת. וככה אני ממשיכה את הכל. עכשיו יהיה מוזיקה, מאמי, אז אם תרצי לדבר, את יכולה. זקנה השתתקה לי. עוד פעם ראשונה, פה לא יודעת מה רוצים ממנה. כן, כן, מה שקיבלתי עליהם. נשמה. למה שאני גם גם? לא יודעת, בדרך כלל יודעת, אנשים שעושים סרטון, יש להם כזה, כאלה, אתם אומרים, אתה רצה עם זה. להניח את הציפורניים עליי. בדיוק, בדיוק. בסופט אני לא תמיד עושה את האגודל ביחד, אני מעדיפה לעשות את הארבע ולאחר מכן אגודלים. האמת שזה מאוד תלוי בלקוחה. אם אני רואה שהיא יציבה ולא זזה הרבה, אני לא מפחדת שהיא תהרוס לי או משהו יגלוש לי, אז אני לוקחת את הסיכון ועושה גם אגודל. יש את הדבר לאחר אותך. לא, זה בסדר, מאמי, אין שום בעיה. זה בדיוק לוקח עוד דקה וזה ממש לא משנה לי. יכולה גם עם הפנס האלה. נכון, אבל פה לא. זהו. אתן רואות איך זה נראה? תראו איזה גוון מהמם. טוב, תוכל להכניס למכונה. ואת היד השנייה. סופט, אני בדרך כלל שמה את הסטפ 1,
תשאלו למה. חלי, איך הם ישאלו למה? אלו, את לא משאירה להם אפשרות לשאול. ענת, את מוכנה להיות בשקט? אני לא שאלתי אותך. תשאלו למה, כי עכשיו הם יגיבו לך. אבל זה יצא לי, תפסיקי כבר, את... תשאלו למה. ענת, את אמורה רק לצלם ולעזוב אותי בשקט. עכשיו אני התבלבלתי, אני לא יודעת מה רציתי להגיד. אני אגיד לך, שאלת אותם, תשאלו למה? למה חלי שאת שמה את הסטפ וואן על הסופט פינק? את יכולה לשנות רק את הטון דיבור? זה נשמע מזלזל. זה נשמע מזלזל. אני שמה את הסטפ וואן מכיוון ש... תאמיני לי, במצלמה לא הייתה מצלמת. חבל לך על הזמן מה הייתי אומרת. אחרי זה הם צועקות עליי שאני מדברת אלייך לא יפה, את מבינה? חלי, למה? נו, אנחנו מחכות לתשובה שלה, חלי. אני שמה את הסטפ וואן על מנת שבשיוף אני לא יוציא את הגוון היפה הזה. ואז אני מכתבת ומעצבת את הציפורן שיש לי ג'ל שקוף למעלה. כי אני ממש לא רוצה ששום דבר יפגע לי בגוון היפה הזה של הסופט פינק. אתן רואות, הוא רך והוא נעים לעבודה. רק הסטפ וואן יותר רך ממנו, יותר נוזלי ממנו. בדרך כלל אני עובדת עם הסופט שאני רוצה ככה צבע, או שאני עובדת עם זה על ציפורניים ארוכות. כי הוא לא כזה מיועד לציפורן קצרה, כי הוא מאוד מנפח. אז, אבל פה אני אחרי זה יעצב לזה יהיה בסדר, ואת הגוון הזה אני רוצה אותו על הציפורניים שלה. ממש בליטוף, אתן רואות איך אני עובדת? ממש בליטוף. לא ללחוץ על הג'ל בכלל. אז זה הסטפ וואן. אתן יכולות לראות שאני כבר בקרקעית. יש לי הרגשה שתמיד שאני מצלמת, הקופסה נגמרת לי, את יכולה להביא לי את היד. ועל הוורוד המאמם המושלם הזה, אני סוגרת אותו. ואז אני בעצם משייף יותר וחטף את הציפורן עם הסטפ וואן. אתן רואות? בצורה הזאת. טוב שלא היה לך מה להגיד על התן לא, רואות. לא, זאת השאלה שאת רצית שהם ישאלו אותך. מה, לא. למה בדיוק כן. את שמה את הסטפ וואן על הסופט פינק? תראו זה יפה. כן. כן, כי תכלס זה ג'ל בנייה, את יכולה להוציא את היד להכניס, תכלס זה ג'ל בנייה, אז כאילו למה לשים עוד ג'ל עליו? הסיבה בגלל השיופים, כי אם אנחנו נשייף את הסופט אקסטרים, וטיפה מהגוון ייפגע, אז זה מגיל, זה מקלקל לי. מבינה? אני לא מוכנה שמשהו יזוז לי ויתקלקל לי. כי? כי ככה, כי אני שולטת. זהו. ידעתי שאת רוצה את התשובה הזאת. אני הכנתי אותה מראש. את יכולה להוריד מאמין? איך את מתה על השליטה. שמתם לב מה אמרתי ללקוחה? אני מקווה שהצחוק של ענת נתן לכם לשמוע. האצבעות שלה היו מורמות. תראי מרגע. אמרתי לה, עשיתי לה ככה שהיא תוריד. הסיבה הזאת היא, מכיוון שאני משגיחה על הלקוחה, שהג'ל לא ינזל לאור. גם אם הוא זז, לא זז, לא משנה, לא יזוז לה לכיוון האור. ענת, אני מקווה שאני אשאל לך סטפ וואן, אני פה בסוף. אין. מה אין? אין, אפילו אחד אין. צריך להגיע. די, נו. אין. ענת, לא נשאר לי, תסתכלי. אין. מה זה אין? אין, חלי. אין. טוב, עדיין, טוב. אנחנו נדבר אחרי שאת תסגרי את המצלמה. זה לא יעזור, אין. תראי, מה את צוחקת? אני בסוף. אני משייפת, אין צורך ללחוץ על הג'ל. תראו גם אני מדקקת מלמטה, זה רק אשליה אופטית לדקות. וככה אני ממשיכה ואני עושה את הכל. בעצם אני משייפת את הסטפ וואן ולא את הג'ל הסופט פינק, אז זה לא פוגע לי בצבע. תמיד שאני עובדת איתו, תמיד שכבה למעלה סטפ וואן על הסופטים. את
תמיד לדקק, כי כשאנחנו מקצרות, אז זה מתאבא. אני עובדת עכשיו עם הגוון הוורוד. תראו איזה מהמם זה, תראו איזה ורדרדות יפה בציפורן. אפשר לשים עוד שכבה, אפשר להסתפק בשכבה הזאת, מה שהלקוחה רוצה. טוב, קוטלי סיום.